ירושלים, לבנעין, לחופה, פלסטין. במחסום קלנדיה משני צידי הגבול התקיימה בשבת הפגנה אחת שנושאת מסר משותף. באנו לכאן היום בזמן שחברותינו הפלסטיניות מפגינות ברמלה בעד מדינה פלסטינית עצמאית. אנחנו רצינו להפגין יחד, אבל הכיבוש לא נותן לנו. למרות שגדר מפרידה ביניהן, הצליחו ארגוני נשים ישראליות ופלסטיניות לארגן את ההפגנה כחלק מקמפיין בשם עצמאית, שגם מפיץ עצומה להכרה במדינה פלסטינית. ביקרנו אצלהם ברמאללה והחלטנו להוציא קמפיין שהוא משותף נשים פלסטיניות וישראליות תומכות בהכרה במדינה פלסטינית חברה מלאה באום. How the Palestinian demonstration in Ramallah was like? Can you describe it for us? There were about 800 to 1,000 women and men actually. It was like a wedding, a Palestinian wedding, where you can find the Palestinian women and men dancing together. It was a very, very wonderful and peaceful demonstration. And then we get back home without any clashes or consultation. יש לי הרגשה שהציבור הישראלי לא מודע לזה שמהעבר השני של המחסום יש הרבה מאוד פלסטינים ופלסטיניות שמאוד מאוד רוצים שלום ומאכילים את הישראלים באיזה דמוניזציה. אני מאוד מקווה שעוד לא אחרנו את הרכבת. פלסטין עצמאית, במקום לארצות הברית. אפרטהייד! אפרטהייד! אני רואה את זה כקריאה מאוד ברורה לקהילה הבינלאומית, שכולם כל הזמן קוראים שנים, הכיבוש צריך להיגמר, הכיבוש צריך להיגמר, והוא לא נגמר, הוא רק נהיה יותר גרוע, וזו דרך פעולה לא אלימה, שאומרת די, הקהילה הבינלאומית צריכה להתערב. 300 מפגינות שהגיעו לצד הישראלי, הביאו לא רק מסר פוליטי, אלא עמדה פמיניסטית. יהודיות וערביות, באפרטהייד נלחמות. הנשים הן הבסיס לכל חברה. חברה שיש בה נשים חזקות היא חברה חזקה. הנשים שהרבה מהן סובלות, בוא נגיד, באופן יותר שקט, נקרא לזה, הן הגיעה להן עד פה. אני לא צעירה, אני סבתא, ואני רוצה לראות את הנכדים שלי ואת הנכדים של החברה שלי היהודיה, שיחיו בשלום בלי מלחמות. מה הכיבוש הביא לעם ישראלי? רק אסון. נכון, אנחנו נאבקים ביחד עם האוהלים למען שיהיה לנו בזול לאכול ולחיות בבתים בזול, אבל גם צריך להיאבק לעתיד של ילדינו. בקיץ 2011, בשלהי תקופת ההתעוררות ומהפכת התודעה, העם דורש צדק חברתי, כנראה לעם אחד בלבד. למען מדינת רווחה יצאו להפגין מאות אלפים, לעומת זאת למען מדינה פלסטינית יצאו להפגין רק כמה מאות.